שלום, ברוכים השבים למסע שלנו. בשיעור זה אלמד אתכם כיצד ליצור תכנית שיווק דיגיטלי בפועל. אציג בפניכם גיליון אלקטרוני שישמש לכם מודל יצירת דרך משלכם לתכנון זה. כמובן, תוכלו להשתמש בשיטות ובתוכנות אחרות הקיימות בשוק כדי לבצע את אותה משימה, או שתוכלו ליצור גיליון אלקטרוני משלכם. הרעיון הוא לתת לכם את הפרמטרים הדרושים כדי שתוכלו לארגן את מאמצי השיווק הדיגיטלי שלכם וליצור תוכנית עקבית שתביא תוצאות אפקטיביות לעסק שלכם. וכדי להבהיר הכל, בואו נמשיך עם דוגמה שכבר השתמשנו בה בשיעורים קודמים, Salesforce.com. דמיינו שאתם אחראים על השיווק הדיגיטלי בסיילספורס בברזיל, ואתם עומדים להרכיב את התכנון השנתי לתחום יצירת הביקוש עבור חברות קטנות ובינוניות. צרו גיליון אלקטרוני באקסל או בתוכנה אחרת לבחירתכם עם העמודות הבאות. ICP, שהוא פרופיל הלקוח האידיאלי שכבר הגדרתם. Ideal Contact, שהוא התפקיד, הפונקציה או סוג האדם שמשתתף בתהליך הרכישה או משפיע עליו. Person, שהוא התיאור החצי בדיוני של איש הקשר האידיאלי שלכם. Channel, שהוא האמצעי שבאמצעותו תתקשרו עם כל פרסונה. Content, שהוא סוג הנושא, התאמה או האג'נדה שיועבר לפרסונות. Format, שהם הדרכים שבהן התוכן מיוצג בכל ערוץ שישמש. Frequency, שהוא מרווח הזמן בין אירועים ומספר הפעמים שנחזור על פעולה מסוימת. Monthly Budget, המתייחס לערך הכספי שיושקע בפרסום תוכן זה. הערות, שהוא שדה הגיליון האלקטרוני שבו נזין כל הוראה חשובה, כגון פרסום חדש ברשתות חברתיות אחרות, או הצורך שמישהו יאשר את התוכן, בקיצור, כל מידע שאינו נמצא בעמודות האחרות. חודשים ושבועות השנה, שהם השדות שבהם נזין את כמות התוכן שתופק ומתי, הוא יפורסם בערוצים השונים. בגיליון אלקטרוני זה, יש לנו שנים 10 חודשים עם 4 שבועות כל אחד. ניתן לשנות את הגיליון האלקטרוני על ידי הוספת חודשים נוספים, או אפילו פחות. ניתן גם להחליף את השבועות בימים המדויקים. הכל תלוי בצרכים של העסק שלכם ובכמות התוכן שיפורסם. העמודה הראשונה בגיליון האלקטרוני היא ICP, פרופיל הלקוח האידיאלי. כאן, במקרה של Salesforce, אנו ממלאים אותו במשהו כמו חברות טכנולוגיה עם עד 200 עובדים ומודל מחירות ייעוץ, בין היתר כפי שראינו בשיעור בנושא זה. לאחר מכן, יש לנו את איש הקשר האידיאלי. בשדה זה, אתם מציינים מי מקבל ההחלטות בסוג זה של חברה. במקרה של Salesforce, מנהל ה-IT יכול להיות אחד מאנשי הקשר האידיאליים הללו, שכן הוא או היא זה שיבצעו את ניתוח ההיתכנות הטכנית של התוכנה. לכן, דעתו או דאטה תשפיע רבות על החלטת הרכישה. ואז יש לנו את הפרסונה. כאן פשוט הזינו את שם הפרסונה שיצרתם קודם לכן, כמו קרלוס סילבה, עליו דיברנו בשיעור על פרסונות. כעת נעבור לעמודה הבאה בתכנון שלנו, ערוץ. ערוץ הוא כל אמצעי תקשורת דיגיטלי בין החברה או המותג שלכם לקהל שלכם, כלומר, הפרסונות של כל אחד מפרופילי הלקוחות האידיאליים שלכם. וכאן מתחילה בחירה אסטרטגית. ערוצים שונים משרתים מטרות שונות וקהלים שונים. נתחיל עם מדיה חברתית. אם העסק שלכם הוא ב-2C, כלומר, מכוון לצרכן הסופי, הערוצים המתאימים ביותר הם. אינסטגרם, מצוין למוצרים ויזואליים וצריכה מהירה, כגון האופנה, יופי ואוכל. טיק טוק, אידיאלי לסרטונים קצרים, יצירתיים וויראליים, המשמש לעתים קרובות מותגים צעירים ודינמיים. פייסבוק, עדיין רלוונטי לקהלים מבוגרים יותר ונהדר לקמפיינים ממוקדים באמצעות קבוצות או מודעות. פינטרסט, נהדר לקישוט, תכנון מסיבות, אופנה ותוכן השראה ויזואלי. כעת, אם העסק שלכם הוא ב-2B, כלומר, אתם מוכרים מחברות אחרות, הערוצים האסטרטגיים ביותר הם. לינקדאין, מצוין לבניית סמכות, חיבור עם מקבלי החלטות והפצת תוכן טכני. יוטיוב, בשימוש נרחב על ידי חברות להדרכות, ובינלים ותוכן חינוכי. טוויטר, המכונה כיום X, שימושי לחברות שרוצות למצב את עצמן בזמן אמת, להגיב על טרנדים ולחזק סמכות. ויש לנו גם רשתות חברתיות נישה. לדוגמה, גודריץ, מושלם למי שמוכר ספרים, מקדם סופרים או נמצא בשוק ההוצאה לאור. ביהנס ודריבל, מומלצים למעצבים, מאיירים בסוכנויות קריאייטיב. אבל זה לא נעצר שם. ערוצים דיגיטליים אחרים, פחות ברורים מעליהם, צריכים להיות גם חלק מהתכנון שלכם. אחד מהם הוא דואר אלקטרוני. שיווק בדול ממשיך להיות אחד הערוצים עם התשואה הטובה ביותר על ההשקעה. אתם יכולים להשתמש בו כדי לטפח קשרים עם הקהל שלכם, לשלוח מבצעים או לחנך את הקהל שלכם באמצעות ניוזלטרים. ערוץ אסטרטגי נוסף הוא הבלוג. הוא משמש כבסיס ידע עבור המותג שלכם. כאשר אתם כותבים מאמרים המותאמים לטכניקות SEO, אתם מושכים תנועה אורגנית ומוסמכת. יש לנו גם מסרים כערוץ דיגיטלי. וואטסאפ, טלגרם, פייסבוק מסנג'ר ואפילו צ'אטים באתרים עם בוטים הם עוצמתיים ממכירות ישירות, שירות לקוחות והפעלה מחדש. וכן, SMS עדיין בשימוש.
חברות אבטחה, בנקים, אפליקציות תחבורה ובריאות ממשיכות להשתמש בערוץ הזה בשל קצב המסירה הגבוה והאמינות שלו. במקרה של סיילספורס, מכיוון שמדובר בעסק ב-2B, הוא ישתמש בעיקר בלינקדאין, בלוג, שיווק בדול ויוטיוב. אך הוא יכול גם להשתמש באינסטגרם כדי לחזק את המוסדות ובוואטסאפ בתוכן ישיר יותר לאחר המרה. לאחר מכן מגיעה עמודת תוכן. עמודה זו היא לב ליבו של התכנון. כאן אתם מתארים את הנושאים, התמות והאג'נדות שידונו עם כל פרסונה, במקרה זה, עם קרלוס סילבה, מנהל הטכנולוגיה. בעמודה זו, התוכן צריך לדבר ישירות על אתגרים טכניים ופתרונות מעשיים. לדוגמה, כיצד לשלב CRM עם המערכות הפנימיות של חברה. הבטחה ואמינות בענן בסביבות מחירות ייעוציות. שיטות עבודה מומלצות לאוטומציה של תהליכים בין צוותי IT וצוותי מחירות. מקרי שימוש טכניים של ממשקי API של סיילספורס עבור מפתחים. כלים LOWCD ו-VNSOD להגברת הפרודוקטיביות של צוות הטכנולוגיה. ניתן גם לגוון את סוגי התוכן בעמודה זו עם השקות ועדכוני מוצרים, חגיגות הקשורות לטכנולוגיה או חדשנות, כגון יום IT או אירועים כמו Web Summit, תוכן פנימי בנושא תרבות חדשנות וטרנספורמציה דיגיטלית, חומרי לימוד רחבים יותר, כגון ניירות עמדה, וובינרים ומדריכים. המטרה כאן היא לייצר ערך אמיתי עם נושאים שמעניינים ישירות את הפרופיל הטכני הזה ועוזרים בהחלטה לרכוש או לאמץ את הפלטפורמה. כעת, לאחר שהבנתם מהו תוכן, נעבור לעמודה הבאה בגיליון האלקטרוני, פורמט. פורמט הוא סוג הצגת התוכן שתפרסמו בכל ערוץ. בואו נבחן כמה דוגמאות. באינסטגרם, הפורמטים העיקריים הם תמונה סטטית בפיד, קרוסלת תמונות, רילים, סרטונים קצרים בעלי מראה ויזואלי, סטוריז, תוכן קצר, אידיאלי להצגת מאחורי הקלעים, עריכת סקרים ויצירת קרבה. הדגשות, נהדר להצבת תוכן חינוכי או מחירות. בלינקדאין, הפורמטים שונים במקצת. טקסטים ארוכים ומאמרים להדגמת ידע. קבצי PDF בקרוסלה שעובדים כמצגות. סרטונים ממקרי בוחן או מאחורי הקלעים של חברה. סקרים ליצירת מעורבות עם הקהילה המקצועית. ברשתות נישה כמו גודרידס, הפורמט שונה. שם המיקוד הוא על ביקורות, רשימות ספרים ואינטראקציות בפורומים ובמועדוני קריאה. בשיווק בדואל ניתן להשתמש ניוזלטרים שבועיים או חודשיים. קמפיינים לקידום מחירות המתמקדים בהמרה. רצפים אוטומטיים, כגון ברוכים הבאים, עגלה נטושה או מעורבות מחודשת. במסרים, הפורמטים הם הודעות קצרות עם כפתור פעולה. שיחות אוטומטיות עם שאלות ותשובות. התראות תזכורת או התראות פשוטות. הדבר החשוב ביותר הוא להבין שהפורמט צריך להתאים לערוץ ולהתנהגות הפרסונה שלך באותו תחום. בעת מילוי העמודות ערוץ ופורמט בגיליון האלקטרוני שלך, חשוב תמיד. מי קהל היעד שלי? היכן הם נמצאים? וכיצד הם צורכים תוכן בערוץ זה? ואז אנחנו מגיעים לעמודת תדירות, וכאן כדאי לעצור לרגע כדי להתעמק. תדירות היא יותר מסתם מספר בגיליון אלקטרוני. זה מה שבונה קצב, הרגל ונוכחות מותג. אם תפרסמו באופן אקראי, הקהל שלכם יאבד עניין או פשוט לא יראה את המותג שלכם באופן קבוע. אבל אם תפרסמו באופן עקבי, אתם מגדילים את הסיכויים שלכם להיזכר, לחנך את הלקוח בהדרגה ולבנות אמון. ברשתות החברתיות, תדירות משפיעה ישירות על מעורבות וטווח הגעה אורגני. אלגוריתם אינסטגרם, למשל, נוטה להעדיף את אלו שמפרסמים לעתים קרובות. בלינקדאין, שמירה על נוחות שבועית עוזרת לבנות סמכות ולשמור על הפרופיל שלכם פעיל עבור רשת הקהל שלכם. בנוסף, שמירה על קצב מאפשרת לכם להבין מה עובד. אתם מתחילים לקבל נתונים השוואתיים. איזה סוג של תוכן מייצר הכי הרבה קליקים? באיזו שעה מניבה את הטוב ביותר? אבל איך אתם יודעים מהי התדירות האידיאלית? הצעד הראשון הוא לבחון את המדדים בתעשייה שלכם. אם חברות ב-2B אחרות מפרסמות בלינקדאין פעמיים בשבוע, כבר יש לכם מינימום של הפניות. אם המתחרים שלכם שולחים ניוזלטר דו-שבועי, אולי ניוזלטר חודשי מספיק כדי להתחיל, או להפך, זה יכול לאתגר אתכם להיות נוחים יותר. אתם יכולים גם להשתמש בכלי ניתוח מתחרים או פשוט לצפות בפרופילים הפעילים ביותר בנישה שלכם ולהבין כיצד הם ממקמים את עצמם. בדוגמה שלנו מ-Salesforce E, התדירות יכולה להיות כדלקמן. פוסט טכני בלינקדאין בכל יום שלישי. סרטון ביוטיוב כל שבועיים. ניוזלטר חדשי מפולח לפי פרסונות. ווובינרים רבעוניים המתמקדים בפתרונות ספציפיים. ההמלצה היא, התחילו עם מה שאתם יכולים לשמור באיכות, ואז הגדילו בהתאם לתוצאות ולמבנה הצוות. בגיליון האלקטרוני שלכם ניתן למלא עמודה זו במונחים כמו שבועי, חודשי, כל 15 ליום או אפילו בימים ספציפיים, כל יום שני. החלטה זו, כאשר היא מתחשבת היטב, משנה לחלוטין את האופן שבו הקהל שלכם תופס את המותג שלכם.
ואם היא מתקבלת על סמך נתונים, הן נתוני פנימיים והן נתוני שוק, היא תעזור לכם לתכנן טוב יותר את התוכן, להגדיר בצורה ברורה יותר את ההגשות ולשפר את הביצועים הכוללים של האסטרטגיה הדיגיטלית שלכם. העמודה הבאה בגיליון האלקטרוני היא תקציב חודשי. וכאן נדבר ספציפית על מדיה בתשלום, כלומר, ההשקעה בקידום תוכן בפלטפורמות כמו מתעדזות וגוגל אדז. חשוב להבהיר, הערך שתזין בעמודה זו מתייחס לפעולה הספציפית בשורה זו בגיליון האלקטרוני. במילים אחרות, זה לא התקציב הכולל לחודש, אלא הערך המשוער לקידום תוכן או קמפיין זה, אם רלוונטי. וכן, משמעות הדבר היא שלא כל התוכן זקוק למדיה בתשלום. תוכן מסוים יכול להיות פשוט אורגני, כמו פוסט חינוכי בבלוג או סדרת סיפורים עם טיפים מהירים. אבל תוכן אחר, שמטרתו הישירה היא המרה, טווח הגעה או לכידת לידים, ניתן וצריך לקבל דחיפה. בואו נדבר עכשיו על שתי הפלטפורמות הנפוצות ביותר למדיה בתשלום, מטה מודעות וגובי מודעות. מטה אדס היא מערכת פרסום המשרתת את אינסטגרם, פייסבוק, ובמקרים מסוימים, גם וואטסאפ. היא אידיאלית לקידום פוסטים מושכים ויזואלית, מודעות מוצר, סרטונים קצרים וקידומי מחירות. ניתן למקל לפי תחומי עניין, אזור, תפקיד או אפילו אינטראקציות קודמות עם הפרופיל שלך. לעומת זאת, גוגל אדס מכוונת יותר לרגעים של חיפוש פעיל. אם הפרסונה מחפשת בגוגל מונחים כמו שילוב CRM עם ERP או אוטומציה של מחירות ב2B, שם המותג שלכם יכול להופיע. גוגל מאפשרת לכם גם להריץ מודעות וידאו ביוטיוב או באתרי שותפים באמצעות בנרים. בדוגמת סיילספורס שלנו, עם הפרסונה קרלוס סילבה, התכנון עשוי לכלול $1,500 לקידום סרטון טכני ביוטיוב בנושא אבטחת ענן, $800 לקידום קרוסלה בלינקדאין עם נייר עמדה טכני, $300 לבדיקת קמפיין חיפוש בגוגל עם מילות מפתח ספציפיות לתעשייה. ערכים אלה ימולאו בנפרד בשורות הגיליון האלקטרוני המתייחסות לפעולות אלה. כעת, אם שורה מסוימת בגיליון האלקטרוני מייצגת תוכן מוסדי בלבד, או פוסט ללא מטרת המרה, ניתן להשאיר שדה זה ריק או לציין שלא תהיה קידום. מטרת טור זה היא לעזור לכם להבין היכן כדאי להשקיע במדיה בתשלום, וכמה אתם מוכנים לבדוק ולבצע אופטימיזציה עבור כל סוג תוכן. ניתן למלא סכומים גבוהים, כגון $500 או $2,000, או לכתוב יוגדר אם מדובר בקמפיין שתלוי בתקציב מאוחר יותר או באימות ראשוני. הטיפ האחרון הוא, אל תשקיעו בהכל, תשקיעו בחוכמה. השתמשו בנתונים מהחודשים הראשונים כדי להבין אילו ערוצים ופורמטים מציעים את יחס העלות תועלת הטוב ביותר, ובאמצעות כך, לכיוון טוב יותר את התקציב שלכם. עכשיו בואו נדבר על שני חלקים חשובים מאוד בתכנון שלכם, עמודת התצפיות ועמודת חודש השנה. עמודת התצפיות משמשת שדה חופשי להשלמת מידע שאינו מתאים לעמודות האחרות. זהו המקום האידיאלי לרישום הנחיות ספציפיות, חריגים, שימושים חוזרים או כל פרט לוגיסטי הרלוונטי לביצוע פעולה זו. לדוגמה, ניתן להשתמש בעמודה זו כדי לציין שתוכן שפורסם באינסטגרם צריך להתפרסם מחדש גם בלינקדאין ובפייסבוק. או לציין שהפעולה צריכה להתפרסם רק במהלך קמפיין קידום מחירות ספציפי. ניתן גם לציין משהו כמו שלח דרך וואטסאפ ללידים מתאימים, פרסם רק לאחר סקירה על ידי צוות המחירות, או תוכן המקושר להשקת מוצר. תצפיות אלו מסייעות לשמור על יישור קו בין הצוותים, למנוע ספקות בהפקה ולהבטיח שהתוכן ינוצל בצורה האסטרטגית ביותר האפשרית. כעת נעבור לעמודות החודש, מינואר עד דצמבר. כל אחת מהן מחולקת ל4 תאים, המייצגים את 4 השבועות של החודש. רווחים אלה משמשים לחלוקת הפעולות שלכם לאורך זמן, תוך ציון מספר הפעמים שתוכן זה יפורסם בכל שבוע של החודש. לדוגמה, אם יש לכם תוכן שמתפרסם כל שבועיים ואתם רוצים לפרסם אותו בשבוע הראשון והשלישי של מרץ, פשוט כתבו אחת בתאים הראשון והשלישי של עמודת מרץ. זה מציין שיהיה פרסום בשבוע הספציפי הזה. אם מדובר בתוכן שבועי, כמו פוסט בבלוג או סרטון יוטיוב, אפשר להוסיף אחת לכל 4 השבועות. אם מדובר בשני פוסטים בשבוע, אפשר להוסיף 2 בכל תא מתאים. ואם הפעולה לא מתבצעת באותו חודש, או בשבוע ספציפי, ניתן פשוט להשאיר את השדה ריק. סוג זה של סימון מאפשר לכם לקבל לוח זמנים חזותי מהיר ומדויק, ומקל על בקרת תדירות, ארגון הייצור והתאמה בין ערוצים וקמפיינים. בנוסף, תוכלו לראות בקלות אילו שבועות הם העמוסים ביותר, ואילו מהם עדיין יש מקום מפעולות חדשות, מה שעוזר מאוד בתכנון תאריכים מיוחדים, השקות או התאמות טקטיות. השתמשו בחלק זה של הגיליון האלקטרוני כדי להבטיח עקביות, להימנע מאלתור ולשמור על נוחות דיגיטלית מאוזנת לאורך כל השנה. הגענו לסוף השיעור שלנו, ועכשיו הגיע הזמן לסכם את הנקודות החשובות ביותר. במהלך התכנון, למדתם כיצד למלא כל אחת מהעמודות שבונות תוכנית שיווק דיגיטלית לשנה כולה. התחלנו בהגדרת פרופיל הלקוח האידיאלי, ולאחר מכן איש הקשר האידיאלי והפרסונה,
שעוזרים לנו להבין עם מי אנחנו מדברים ומהם הצרכים האמיתיים שלהם. לאחר מכן, נעבור לערוץ, שם התוכן יופץ, ולעמודת התוכן, שם אנו רושמים את הנושאים וההנחיות הרלוונטיות לכל פרופיל. בהמשך, נבחר את הפורמט, שהוא האופן שבו התוכן יועבר, זה יכול להיות סרטון, קרוסלה, פוסט טכני, אימייל או כל פורמט אחר המתאים לערוץ. דיברנו גם על תדירות, שמבטיחה עקביות, מטפחת מעורבות ברשתות חברתיות ועוזרת ליצור הרגלים בקהל שלכם. והדגשנו את החשיבות של בחינת מדדי שוק ומתחרים כדי לקבל החלטות אסטרטגיות יותר. בהמשך, נעבור לתקציב החודשי, תוך התמקדות במדיה בתשלום. למדנו כיצד לציין, שורה אחר שורה, אילו פעולות יקודמו בפלטפורמות כמו מתעדזות או גוגל אדז, וכיצד השקעה זו צריכה להיעשות בכוונה, ולא מתוך דחף. לאחר מכן דיברנו על עמודת התצפיות, שבה רושמים הוראות ספציפיות לכל פעולה, כגון שימוש בתוכן, הגבלות או אישור פנימי. ולבסוף, ראינו כיצד להשתמש בעמודות החודשיות, מינואר עד דצמבר, כדי לארגן את תדירות הפרסומים בשבוע, ובכך להקל על לוח הזמנים של הביצוע לאורך כל השנה. תכנון זה הוא הרבה יותר מגיליון אלקטרוני. זהו כלי אסטרטגי שעוזר לכם להבטיח נוחות דיגיטלית מתמדת, לארגן את הפקת התוכן בצורה ברורה ולהפנות השקעה טובה יותר למדיה בתשלום. בעזרתו, אתם מפסיקים לפעול על סף רגע ומתחילים לתקשר בעקביות, במטרה ובהתאמה ליעדי העסק שלכם. אז עכשיו הגיע הזמן שתתאמן ותרכיב את הגיליון האלקטרוני שלך לתכנון שיווק דיגיטלי, ותבדוק את כל מה שלמדת עד כה. החל מהשיעור הבא, נתחיל לדון בקודקוד השני של המשולש הדיגיטלי שלנו, מתן שירותים באמצעות ערוצים דיגיטליים. תודה רבה על תשומת הלב, ונתראה בשיעור הבא.